שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של ארכיפוד, פודקאסט על אדריכלות, אדריכלים ומה שביניהם. הפעם אני מארח את לוי בארי. הוא התחיל כאדריכל בוגר אוניברסיטת תל אביב, ולאחר מספר שנים כמתכנן, החליט לעבור לצד השני של השולחן ליזמות וניהול. כיום הוא מוביל את התכנון בקבוצת אלמוג, ואחראי לכ10,000 יחידות דיור. נדבר היום על הממשק שבין יזמות, ניהול ותכנון, על אבני הדרך בקריירה והתפתחות האישית. לוי, תודה רבה שהסכמת לתכנן בארכיפוד. תודה רבה שהזמנת, איזה כיף להיות פה. פתיח ומתחילים. בוא נתחיל מההתחלה, איפה גדלת? נולדתי בפתח תקווה, גדלתי לאמא אמריקאית ואבא ישראלי, במסגרת תפקיד של אבא שלי חזרנו לארצות הברית לממש כמה שנים בודדות, אבל עד גיל 6 כבר היינו פה חזרה בארץ, עם איזה מעבר לפני כן בפתח תקווה, עוד פעם חזרה, עברנו לשוהם, ששם גדלתי בעצם את רוב חיי כילד וכנער, ואחרי בצבא כבר הספקתי להכיר את אשתי. איפה היית בצבא? אנחנו גרים במודיעין. אני הייתי בצבא בחטיבת הצנחנים, והכרתי את אשתי שבמקרה גם הייתה בצנחנים. מישהו שניתנה לו נבואה ככה לשוטים, אמר ביום הראשון שלי בבסיס, יש לי מישהי להכיר לך, ואמר לה, לקחתי את המזרן שלך בשביל בעלך לעתיד. איכשהו, והם התחברו, אני מרץ 11. מרץ 11, אני לפניך, בוא'נה, קטע. אני מרץ 6, איפה היית בצנחנים? ב-101, ותקופה קצרה בגד צער מפחת. אולה, קטע. נייס. אז איך הגעת לאדריכלות? בוא נתחיל בזה. האמת שכשסיימתי צבא, לא ידעתי בכלל מה אני רוצה לעשות. עוד התחפששתי מוקדם עוד לפני, כי הייתי סמל טירונים. והתחפששתי, ותוך כדי החפשש החלטתי כבר שאני רוצה ללכת ולגלות מה אני רוצה לעשות. אז באמצע החפשש הלכתי ליום פתוח בטכניון, והסתובבתי, אני בא ממשפחה של המון מהנדסים, ולא עניין אותי, לא משך אותי, לא הנדסת חשמל ולא הנדסת תוכנה, ממש לא הנדסה אזרחית, למרות שהיום דווקא כן יש הרבה אספקטים מאוד מעניינים בעולם הזה, ואיכשהו התגלגלתי גם לאדריכלות. ובן דוד שלי בדיוק למד שם, הוא היה שנה שנייה או שלישית בלימודי אדריכלות, וזה היה מרתק. הציגו לנו בכלל מה הולך להיות במבחן, המון אנשים הגיעו לשם מוכוונים, ואני לא הייתי מוכוון בכלל. ואומרו, במבחן אתם תקבלו בעיה ותצטרכו לפתור אותה. אמרתי, זה נשמע לי משהו ממש מעניין, ולא שהייתי איזה צייר גדול או אומן נקרא לזה, אבל באתי מבית שמאוד עודד יצירתיות, במקביל להישגיות אקדמית נקרא לזה, שזה אמירה במשפחה כזה של 5-5, תעשה 5 מתמטיקה, 5 פיזיקה, אחר כך אתה יכול ללכת לעשות מה שאתה רוצה. אבל בתור ילדים ההורים שלנו שלחו אותנו לחוגים ויצירה ואומנות, והיה דווקא מאוד, היה עידוד מאוד גדול לדבר הזה, וזה משך אותי. וניגשתי למבחן באדריכלות בטכניון אחרי שהשתחררתי, ציירתי שם ציור של ילד בן 6, זה היה נראה על הפנים, זה היה כל כך גרוע, שהסתכלתי מסביב ואמרתי, איך אני אבליט את עצמי? אני אצבע אותו. וגם לא ידעתי לצבוע טוב, אני יודע היום לומר בדיעבד, ואיכשהו בזכות זה שהיה לי פסיכומטרי טוב מלפני הצבא, ובגרות טובה, אז התקבלתי על הקסקס, אבל בסופו של דבר, כשניגשתי למבחן בתל אביב, כבר באתי הרבה יותר מוכן, והכנתי את עצמי על לצייר. התקבלתי לטכניון על הקסקס. ובכל זאת בחרת לתל אביב? דווקא נורא רציתי טכניון, וזה נפל, אנחנו בדיוק התחתנו במאי שלפני, ולא קיבלנו מעונות בתוך הטכניון. אמרתי, מה, אני אתחיל לחפש דירה, לזכור וזה, ולאשתי בדיוק הציעו להמשיך בעבודה שלה במקווה ישראל בתל אביב, היא הייתה מדריכה בפנימייה לנוער בסיכון, והייתה לנו שם דירה, אז החלטנו פשוט להישאר. התקבלתי לתל אביב. כן, הסיבה מדהים איך זה יכול לשנות לך את כל מהלך החיים. כן. אבל... לא, זיוגרפיה זה game changer, בוא, כאילו, בסוף... לגמרי. אני חושב שיכול להיות שהייתי בן אדם שונה לגמרי אם הייתי הולך. אני אישית ניסיתי להתקבל, לא התקבלתי, ועבר לי כל הזמן בראש, מה, אני אעבור לחיפה? מה אני אעשה בחיפה? כאילו, מבחינתי זה היה כאילו...
עולם אחר, בגלל זה גם פחות כאילו התעכבתי על זה, אבל... אז אני דווקא, יש לי כמה בני משפחה שלמדו בתל אביב, והיה בי את הרצון לעשות משהו שונה, ובן דוד שלי למד בטכניון, גם אדריכלות, והיה בזה משהו מגניב, וגם פשוט היה, גם הדליק אותי שיש קורסים של ספורט במסגרת התואר, ככה שאני אוכל להמשיך לשחק כדורסל, גם בטכניון. ואיך היו הלימודים, כמו שציפית? קשים, קלים? הלימודים מאוד מאתגרים. אני זוכר שבסוף שנה ראשונה אני כבר אמרתי לעצמי, אני במקצוע הנכון. כן? כן, כן, כן. מצחיק שמישהו שעזב את המקצוע די מהר, אבל לא, הרגשתי, נורא נהניתי גם מהאתגר, נקרא לזה האינטלקטואלי, וגם הלימודים ממש מרתקים. אני אוהב היסטוריה ואני אוהב אומנות ואני אוהב, ולמדתי לצייר. הסקיצות שאני עושה היום זה דברים בעצם פרי, לא יודע אם יצירתו או הנחייתו, נקרא לזה של סלומון משה, אם אתה יודע מי זה, אדריכל ירושלמי, איש מאוד מאוד מוכשר, והוא מעביר קורסים בזה באוניברסיטת תל אביב, ואני כמי שבא, שלא יודע לעשות את זה, רשמתי לעצמי כל דבר שעושה, והייתי מצייר באוטובוסים, הייתי בזה. קיצור, הלימודים נורא שירים, נורא מגוונים, מאתגרים, אבל בסך הכל הצלחתי. שוב, אני נורא נהניתי, להגיד שזה בשביל כל אחד, אני לא בטוח, אבל בסופו של דבר, היום אם תשאל אותי בדיעבד, אני שמח שלמדתי אדריכלות, יש דרכים הרבה יותר קלות להגיע לתוך עולם היזמות, האדריכלות היא לא אחת מהן דווקא, אבל אני ממש מבסוט על הלימודים. איזה מרצה אתה זוכר לטובה? היו כמה, אני הייתי, טוב, מי שהייתי הכי קרוב אליו, פרופסור אמנון ברור, מלך השימור של תל אביב, שגם יצא לי לעשות איתו כמה פרויקטים, אפילו לטוס איתו לחול, להקים איזה מיני תערוכות, אחת של בית ליבלינג, לפני שהוא היה בית ליבלינג של היום, שאתה מכיר, אנחנו הלכנו וממש מדדנו עם חבר'ה מהבאו-האוס, כזה, חלונות וכזה, ואז הלכנו לברלין להציג את זה בביתן הבאו-האוס. וואלה. עשו לנו סיור גם בבית הבאו-האוס. אחר כך את פרויקט הגמר שלי עשיתי עם אמנון ברור, גם בעצם ביוזמה שלו, על בית הכנסת של הגאון מווילנה, בווילנה. עשינו פרויקט שהוא בכלל של חול לגמרי, הוא במקרה הציג שם משהו באיזה כנס, ואמר, אני חושב שכל התכנון פה הוא טעות, ואתם מנסים למחוק את העבר שנמחק עוד פעם, ולעשות איזה מחיקה על מחיקה, ואתם צריך להזכיר פה את הטראומה שהייתה כדי להתמודד איתה. והוא הציע לי ולעוד חבר, דניאל אירון, אם אתה מכיר, הוא היום מנהל התחדשות עירונית של שיכון ובינוי, הציע לנו לעשות איתו ביחד את הפרויקט הזה, אמרנו, לא, יש לנו פרויקט גמר וכולי, הלך, שכנע את ראש בית הספר דאז, שהוא ינחה את שנינו, פרויקט גמר רק הוא ועלינו, וטסנו לווילנה, והרצינו שם, ודיברנו על זה, ועשינו מחקר, ואחר כך גם הצגנו את המחקר שלנו באיזה כנס פה בארץ, על טראומה ושימור ואדריכלות, והיה מקסים. אז אמנון הוא אחד מהם. היו גם אודי קרמלי, זכיתי ללמוד תחתיו, יש גם מרצה בכלל לתולדות האמנות, בשם נעמי מאיר עידן, שעד היום את התפיסה של אמנות ומחקר, זה דברים שטבועים היטב, נקרא לזה. מגניב. עבדת בתקופת הלימודים? כן, אני, כמו שאתה מכיר, חדור מטרה. כבר באמצע שנה שנייה אני החלטתי שאני רוכש את הכלים כדי לעבוד, ושלחתי מיילים ל50 משרדים בערך, חזר אליי איזה משרד ירושלמי, משרד של ארתור ספקטור המיסר היה נקרא, מתעסק בעיקר במבנה ציבור, ובעוד כמה דברים, נכנס לו איזה פרויקט של בית פרטי בצפון, ללקוח שהוא חצי חבר שלו, והוא חיפש סטודנט בדיוק שיעבוד בשבילו, אז הוא החזיר לי מייל לאחד היחיד מה50 שחזר אליי, ואני התחלתי לעשות כל יום ירושלים, תל אביב, ובקיץ עבדתי ממש הוא היה צריך בערך להעיף אותי מהמשרד אחר צהריים, כשאני הייתי נשאר ועושה עוד סקיצות ועוד זה, ומשהו רוצה לפתור. אדריכל מדהים שגם לימד אותי המון להמשך הקריירה, נגיע לזה גם. ושאתה מסיים איפה אתה עובד? עדיין אצלו? לא, באמצע הלימודים אנחנו נסענו לאוסטרליה, עשיתי חילופי סטודנטים במונש. כן, היה גם מדהים ונורא מעניין, התעסקתי שם בעיקר בתכנון אורבני ובתחרות אדריכלים כזו של סטודנטים, וכשחזרתי אמרתי אני צריך לעבוד במשהו שיותר קרוב לאוניברסיטה, עבדתי אצל רן בלנדר כמה שנים,
שזה בעצם גם לפני הלימודים וגם אחרי הלימודים המשכתי אצלו תקופה, עד שפנו אליי ממשרד של אורית פנחס, ארכוד אדריכלים, שידעה, זה ממש גם במקרה איך שהוא הגיע אליי, בהרצאה ששמעתי איזה יזם מדבר, אמרתי לו שאני מתעניין נורא בעולם היזמות. הוא אמר לי, תשמע, אני למדתי אדריכלות, מנסה הרבה יותר אדריכלות היום מכל החברים שלי בתואר, הדליק אצלי איזה ג'וק כזה קטן, ואז שמע את השיחה הזאת אורית, ופנתה אליי, הכירה אותי מהאוניברסיטה, על אף שלא לימדה אותי בעצמה, ופנתה אליי ואמרה, בוא, תקשיב, אתה יכול להשלים את הסטאז' שלך אצלי, ובמקביל יש לי לקוח, שאני גם כזה שותפה איתו בכמה דברים, ובוא תעבוד ובעצם תהיה גם מנהל פרויקטים של המנהלי פרויקטים שלנו אצלו, וגם תהיה אדריכל אצלי. אז הייתי גם מנהל פרויקט, גם האדריכל ממש של הפרויקטים, בעיקר מבנים לשימור ותמ"א 38 בתל אביב, רובע 3, רובע 4 כאלה. היה מעט טבעות, קצת ברמת גן ורמת שרון, אבל רוב העבודה הייתה באמת על בניינים תכנון מפורט. למדתי המון גם על ניהול קונפליקטים בתוך הבית, כשאתה משרת גם את האדריכל וגם את היזם, וצריך פתאום לפתור כל מיני דברים, ואתה קרוע בפנים כי אתה רוצה את האדריכלות, אבל שורת הרווח היא חשובה. זה דבר נהדר, וכשסיימתי את הסטאז' אז אני כבר די גמרתי בליבי שלא באמת מעניין אותי להמשיך באדריכלות. עולם היזמות היה ענק ומרתק, והחלטתי שאני הולך על זה. והמשכתי שם אצל מוריס גורקן כמנהל פרויקטים. עזבתי לגמרי כבר את האדריכלות, ואחרי כמה שנים בתור מנהל פרויקטים, מי שהיה סמנכ"ל התכנון שם דאז, עזב, וראיינו כמה אנשים, הרבה יותר מנוסים והרבה יותר זאת, והוא לא מצא אף אחד שהוא שמח עליו ברמה, הוא הכיר אותי, אולי לא היה לי ניסיון, אבל הייתי שחקן נשמה, והוא אמר, אני מאמין שעל הניסיון נוכל לגשר, אם אתה רוצה את התפקיד, זה כמובן שכר לא קרוב להיות שכר של סמנכ"ל, אבל אם אתה רוצה את התפקיד הוא שלך. כמובן שקבצתי על זה בשתי ידיים, ונכנסתי פתאום לעולם אחר בכלל, מאוד מורכב, של ניהול בגיל צעיר, וניהול חברה שגם עובדת בשותפות עם כל החברות הגדולות בארץ, על קצה המזלג עובד בשותפות עם שיכון ובינוי, ועם אקרו, ועם אפריקה ישראל, באמת כל היזמים הגדולים, פתאום אתה מתנהל עם בעלים, ועם סמנכ"לים שהם 20 שנה ותיקים ממך, וזה מציב המון אתגרים, שוב, נורא מלמד, והיה לי חשוב כל הזמן גם להמשיך להתפתח וללמוד, שאני מאוד מודה גם עד היום למוריס על ההזדמנות, כי הוא כל הזמן נתן לי, הוא לא ניסה לשנות את מי שאני הייתי כאדם, או כמי שיוצא מהאדריכלות, שדווקא לקחתי הרבה פעמים את האדריכלות למקום של פיתוח עסקי, ושל זיהוי של כל מיני הזדמנויות שוק, והיו לנו הצלחות הן לא בוואקום, זה לא לבד, אבל היו לנו כמה הצלחות שזכיתי ממש להיות חלק מהן, ומצד שני, בשלב כלשהו הגעתי לאיזושהי, התחושה הייתה שאני מגיע לאיזושהי תקרת זכוכית, וגם אולי היו כל מיני מחשבות על הקריירה סביב המלחמה שקרתה גם בתוך כל הדבר הזה, וגויסתי לכמה חודשים, לשני סבבים, פעם ראשונה בכפר עזה ואחר כך ח'אן יונס, סבב שני היחידה שלנו הייתה בלבנון, עכשיו בדיוק סיימנו אגב עוד סבב של 3 חודשים בסוריה, אבל בתוך כל זה, זה גורם לך כזה לתהות על קנקנך קצת, ולחשוב מה אני רוצה לעשות ואיך אני רוצה לעשות, ובמקרה בדיוק בתוך התקופה הזאת פנו אליי בעצם, פנה אליי חבר ומנטור, ואמר לי מחפשים בקבוצת אלמוג, מישהו שיוביל את כל תחום התכנון להתחדשות עירונית, והלכתי להיפגש, זה בהתחלה עוד לא התאים, הלכתי לסבב בלבנון, עוד פעם חשבתי על הדברים, נפגשתי עם המשנה המנכ"ל, למאיר היילר באיזה כנס, והחלטנו לחשוב על זה עוד פעם, וכבר שנה בעצם אני זוכה להוביל את תחום התכנון, כמו שאמרת, סדר גודל של 10,000 יחידות דיור בשלבי טבע, יש לחברה גם עוד כמה אלפים שיוצאים לביצוע או בביצוע, כי הם שני מלונות היום, אבל מתעסקים בהמון המון דברים, חברה נהדרת, מקצועית וסופר מעניינת. וזה תקציר.
בוא נפרק את זה קצת. מה הרגע הזה? איך אתה יכול לזקק את הרגע הזה שאתה אומר, טוב, אדריכלות זה לא מה שחשבתי, אני עוזב את זה, וכמה קשה זה? כי בסוף שומעים את הפודקאסט הזה הרבה חבר'ה צעירים, חלקם אולי יש להם אספירציות יזמיות כאלה ואחרות, ואז הם מאוד התחברו לפרק, לסיפור ובכלל, וחלקם אולי יישב להם, כן, זה נשמע טוב ויפה, אבל מה, עבדתי כל כך קשה, והתמחות, ומבחן, ועניינים, ועכשיו בסוף אני לא עושה עם זה, לא הולך את המחשבות האלה בסוף בראש? קודם כל, את המבחן אני מודה שלא עשיתי. היו לי שלבים שחשבתי לעשות את זה, ואז בדיוק הגיעה ההצעה לתפקיד סמנכ"ל, וזה זורק אותך לעולם אחר, שאתה עובד פתאום 11 ו-12 שעות ביום. נדבר על הראש הפולני הזה שבא מאחורה ואומר, מה, עבדת כל כך קשה, לא ציינת את התהליך, מה, זה. יש את זה. כמובן, זה הרבה פעמים גם מדגדג, אני חושב שלנו הייתה שיחה על זה גם אחרי כמה שנים בתוך היזמות שדגדג לי והיו לי מחשבות פתאום לחזור לתוך המקצוע, כי חדוות העשייה האדריכלית, אנחנו בפודקאסט אז אי אפשר להראות, אבל אתה רואה שיש ואני כל הזמן מייצר וחושב ואני לא יודע להגיד על כל היזמים, בוודאי יודע לומר על עצמי שאני מאוד שותף עם האדריכלים שלי בתוך תהליך התכנון. שוב, לא מנחית עליהם, הפוך, זה שיח מפרה ומעניין, אבל לגמרי קיים שם, נקרא לזה, הניצוץ והצורך היצירתי הזה. מצד שני, היו כל מיני קשיים שאני זוכר שנתקלתי בהם לאורך התהליך. האחד, אם אפשר לשים את הנקודה ממש על רגע אחד ספציפי, לשים אליו את האצבע, היה פרויקט שאנחנו עשינו, בעצם היינו באמצע תוכנית עיצוב, והייתה שם איזושהי גמישות בגובה הבניינים, והיה שם בניין אחד בפינת הרחובות, שהיה טיפה יותר גבוה, והיזם אמר, אני רוצה שמפה תהיה הדמיה של כל הפרויקט, ואנחנו נעשה ככה, ובואו תציעו שזה יהיה בניין קצת אחר משאר הבניינים, רוב הבניינים היו בברנוביץ', והבניין הזה הייתה הזדמנות בעצם לייצר ממנו איזושהי פנינה אחרת, לא נגיד את העיר ושם היזם מפאת כבוד, אבל, ואני זכיתי לקבל את המשימה להוביל את הדבר הזה, וישבתי איזה 3 ימים, היה לנו גם לוחות זמנים מטורפים, של תוך 5 ימים תציגו לי קונספט וזה, ועם הדמיות ועם הכל, וישבנו על זה כל הצוות שלי דאז, שאני לא הייתי ראש הצוות, פשוט קיבלתי את המשימה. ואנחנו ממש ישבנו על זה ופיצחנו ועשינו וניסינו ואפילו התייעצנו עם מנהל הפרויקט על נקרא לזה איזושהי בקרה תקציבית לדבר הזה כדי להבין שאנחנו בכיוון ושזה לא עכשיו אנחנו מגזימים את עצמנו לדעת והגענו להציג את זה ליזם ואני בגאווה מציג את מה שזה מי שהיה הבוס אז בעצם הוא הציג את זה אבל אני כמובן הסברתי והראיתי וכולי ואת כל הניואנסים הקטנים שאני התעסקתי בהם עד 11 ו-12 בלילה, ואז בא היזם ובמחי יד כזה אמר, מה זו הקקופוניה הזאת של החומרים? תעשו לי אבן לבנה, אבן אפורה, כמו שעשיתם שם וכמו שעשיתם פה. שוב, פרויקטים שאי אפשר היה באמת ויזואלית יותר מדי להבדיל ביניהם, אם זה בקירת אתא, בקירת גת או בקירת אונו. זו אחת החוויות שייצרו תסכול מאוד גדול. באיזשהו מקום אבל היה גם כל הזמן איזשהו רצון לשלוט בנרטיב, נקרא זה, לא בדיוק בנרטיב, אני לא אגיד אולי נרטיב זו לא המילה הנכונה, אבל להיות זה שמסוגל לקבל את ההחלטות. וזה פתאום כשמנחיתים עליך אחד כזה, אתה אומר, אני צריך להיות מי שקבל את ההחלטות. אני אזכה אולי לקבל החלטות אחרות, כשאני אהיה יזם, אני אדע את הערך של זה. מעניין. גם במחיר של בעצם לאבד את העיפרון? אז כמו שאמרתי, אני לא מרגיש שאיבדתי לגמרי את העיפרון. בסוף היום בתהליכי תכנון, בטח תכנון ראשוני, אני הרבה פעמים מעורב עוד הרבה לפני שיש אדריכלים. וזה, שוב, לא כל אחד שנמצא בתפקיד כזה של פיתוח עסקי וניהול של טבעות, הוא באמת אדריכל או בעל ההכשרה. אבל זה באיזשהו מקום גם מה שמבדיל אותך מאחרים, מה שמאפשר לך כן עדיין לעשות את זה. ומצד שני, כן, יש ימים שזה קצת נקרא לזה קשה ומתסכל, והיו לי גם מקרים אפילו שביקשתי מאדריכלים, ניסיתי להסביר משהו והם לא הבינו, וביקשתי מהם לשלוח לי את הקובץ רביט שלהם. ובעצמי ערכתי ושיניתי ככה, לזה התכוונת. זה כל הזמן מדגדג לפעמים, אבל תמודדים.
ומה אתה חושב שאתה מביא לשולחן באמת? אחד לדבר על זה כתור אדריכל, מאשר מישהו שבא מתחום השיווק, מבחינים המשפטים, בתחום ההנדסה, בתחום הניהול. איזה ערך יש לאדריכל שהוא מגיע לפוזיציה הזאת כזאת של יזמות וניהול? תראה, אני לא רוצה להתפלצן למקומות של כאילו ליאונרדו דה וינצ'י כזה, של האדריכל הוא גם רופא וגם אסטרולוג וגם כל מיני, אבל בסוף יש משהו באדריכלות, בוודאי מישהו אדריכל שבא מתוך תפקידי ניהול בעולם היזמות, שמבין גם את הסוגיות הכלכליות, ואגב, האדריכלים הטובים שלי, כולם הכי טובים, הם מבינים לגמרי את הסוגיות הכלכליות. האדריכל תפקידו, שזה גם הערך המוסף, לראות את התמונה הכוללת. כלומר, יש פה משהו, איך זה ישפיע על השיווק בעוד 7 דברים שבשלבי טאבה ראשוניים. אם אני אתעקש על זה עכשיו, אם אני לא אתעקש על זה עכשיו יותר נכון, זה יפריע לי לשיווק בעוד 7 שנים. ואם יש לי לצורך העניין איזה פרויקט במגדל העמק, שהוא עם תכנון טופוגרפי מאוד מאוד מאתגר, בין שני רחובות שהפער ביניהם הוא מעל 20 מטר בגובה, ויש שם חניון מאוד יצירתי אנחנו מתכננים, והדבר הראשון שעשיתי כשניגשנו לחניון הזה עם איזשהו תכנון קצת יצירתי, אני יודע כבר לדבר על הדבר הזה עם סמנכ"ל הביצוע, מעלה אותו לאיזו שיחה, ואנחנו דנים בזה שיח מקצועי שלא, מישהו שהוא לא אדריכל או לא איש תכנון, נקרא לזה מיסודו, לא היה יודע בכלל להעלות את הסוגיה הזאת, היו נותנים לו, ויש כל מיני כאלה, לצערי גם בוועדות, האנשים שרואים, טוב, אם המהנדס התנועה אמר שזה עובד, אז זה עובד, ולא יודעים לבדוק את הדבר הזה באמת על פרטיו עד הסוף. אני אתגר אותך, הזכרת את אבישי, קימנגוף, מנכ"ל שיכון ובינוי, הוא למעשה המנכ"ל היחידי, אפשר להוסיף אותך, אבל אין שמות בעולם הנדל"ן יזמים שבאים מתחום האדריכלות, או מנכ"לים, או פרסונות בחירות, נגיד את זה ככה. 90% מהם עורכי דין, לא 90, אבל בוא נגיד, זה מתחלק בין עורכי דין, אנשי שיווק למיניהם, וקצת אנשי הנדסה. אין אדריכלים. אין אדריכלים שמובילים בניהול, ומבינים את כל עולם הנדל"ן על רובו, נגיד את זה ככה. א', להשוות אותי לאבישי, אני מוחמק, כי זה... יש לך עוד דרך, אבל אני אומר, אני מסתכל על כל הענף, יש לך עוד דרך, אני מסתכל על כל הענף, חוץ מבך ואבישי, בואו נמנע, אני מכיר עוד אדריכלים שנמצאים בפוזיציות כאלה? יש כמה שאני, off the top of my head, אבל העניין הוא כבר לא בתוך אפריקה ישראל, אבל היה דיוויד סוקט לצורך העניין, שהיה דמות מאוד בחירה באפריקה ישראל, ששום דבר בשום פרויקט לא היה נכנס בלי הבחינה של העיניים שלו. אני אומר, גם הוא סוג של חבר, מקצוען לחלוטין, אבל בניהול הבכיר. בניהול הבכיר. אתה לגמרי צודק, שאבישי הוא יחידי בתחום הזה. והוא אמר לי... זה מצער גם. לא, הוא אמר לי שאדריכלים הם לא מנהלים טובים. כאילו, באופן גורף, אדריכלים אין להם את היכולת ניהול הזאת, הם לא מבינים הם נתקעים על הפרטים, הם לא מצליחים לתווך בין האגו לבין הלב, לבין הכלכלה, לבין ההיגיון, לבין הניהול, שזה יושב על מקומות אחרים בכלל בנפש של האדם, נגיד זה כך, שאנחנו מתמודד עם אתגרים. אני חושב שיש פה יותר מדבר אחד על נפש האדם, כי זה גם, א', זה נוגע בנפש האדם, שהאדריכלים, במיוחד אדריכלים באמת, נקרא לזה, המובילים בענף, הפשן שלהם הוא לשמה. והרבה מהם, אתה יודע, בסוף כשאתה עובד בחברה גדולה ועם הרבה אדריכלים גדולים, אז יוצא לך להגיע איתם להמון שיחות, גם על הנושאים האלה. לרובם אין בכלל שאיפות כאלה או מחשבות כאלה, כי הראש שלהם הוא איפשהו ביצירתי. יש להם עדיין, גם אדריכלים בני 70, יש להם עדיין חדוות יצירה, והם לא רוצים עכשיו ללכת למקום אחר, כזה, זה א'. עכשיו, הדבר השני, לאמירה, האדריכלים הם לא מנהלים טובים. אני מסתייג, נקרא לזה, מלהגיב בצורה, אני חושב שזה לא נכון כהכללה. אני חושב שהאדריכלים פשוט, סט הכלים שמקנים להם בצעירותם, הוא לא סט כלים ניהולי. זה נכון. מקנים להם סט כלים של אתה צריך להיות איש עם מקצוע טוב, ואתה תחשוב על המסלול של אדריכל צעיר, שנכנס ומה הוא עושה קודם כל? הוא מקבל תוכניות ביצוע, תוכניות מחר, ותוודא פה שכל הצמגים הם בדיוק איפה שהיועץ כתב, או הפוך, שהיועץ לא שם לנו צמג באמצע הסלון בטעות,
כי הוא לא מיקם את התיאום מערכות כמו שצריך. אני יודע שהיום יש כבר מערכות הרבה יותר מתוחכמות וזה, אני מדבר על מי שהתחיל בתוך האוטוקאד, או לסרטט, הקו הזה הוא יעבור ככה והוא לא יעבור ככה בדיוק. זה לא מקנים לך את היכולת, בוא קודם כל תנהל, לא, אפילו הפוך, אומרים לך, המסלול הוא, אתה מתחיל כסטאז'ר ממש בעלו שלו, מרוויח את הלחם שלך, אם יצא פה ושם איכשהו, לפעמים זה שזו תחרות, או לפעמים הייתה הזדמנות והיה צריך. אני לצורך העניין ההזדמנות הראשונה שלי לנהל פרויקט באדריכלות, לנהל ממש לבד, היה אצל רן בלנדר, היה שם איזה ראש צוות שעזב, ואז שני צוותים התאחדו תחת ראש צוות אחת, גם היא אגב היום בעולם היזמות, שהיא מנהלת מאוד מאוד מוצלחת, ואישה ידע טכני מדהים, וגם יודעת סך הכל לדחוף ולנהל תהליכים. ופשוט נוצר צורך בתוך הצוות, לנהל פרויקט של 300 ומשהו יחידות דיור בקרמי גת. וזה מה שיצא, אבל זה, שוב, אתה גם זה לנהל, בסוף אתה עושה את זה עם איזשהו פיקוח, ועם איזשהו, לא שאין פיקוח גם כשאתה עולה בניהול יותר בכיר, אני אגלה לך סוד על העולם שלי. אבל אתה לא מכווין, אני אחזור שנייה לנושא, לא מכווינים אותך, לומר, טוב, אתה תפקידך לראות את הביגר פיקצ'ר, שאני חושב שיש שם גם איזשהו משבר להרבה אדריכלים, ואני בטוח שאנחנו נגיע לנקודה של אדריכלים שעוזבים את הענף, אבל אני חושב שהרבה מהם עוזבים בגלל המשבר של תחילת העבודה, שתחשוב שבלימודים אתה יזם. אתה גם היזם וגם האדריכל וגם הפרוגרמטור וגם היועץ תנועה. ואתה נותנים לך, אתה יודע מה, אני לא יודע איך באריאל, בפרטי פרטים נקרא לזה, כי לא למדתי שם, אבל בוודאי בתל אביב נותנים לך לחלום. בוא תמכור, כאילו המנחה הוא סוג של העירייה או ועדת התכנון לצורך העניין, תמכור לי פרוגרמה, תשכנע אותי שזו הפרוגרמה שצריך ולמה, ותתחיל לעבוד בעצם גם על יזמות של הפרוגרמה הזאת, וגם על האדריכלות, וזה פתאום אתה יוצא, ואתה אומר, אני התעסקתי אתמול לא יודע, תכנון של שכונה שלמה, ועשיתי לזה קונספט מדהים, או איזה מיקרו-ליבינג, או כל מיני קונספטים של באמת אני אומר, ולא אפילו בטיפה של ציניות, ברומו של עולם. ופתאום אתה מגיע לזה, ואומר, המרחק של האסלה הוא לא יכול להיות 40 סנטימטר, הוא צריך להיות 50 סנטימטר מהקיר. או לצורך העניין איזה יזם שאומר לך בפרויקט של מחיר למשתכן, חביבי, פה זה מחיר למשתכן, בתוכניות בדק אתה ממש לא שם לי פה ברז גז למרפסת. מה, כאילו, אני, באמת בזה אנחנו מתעסקים, אבל זה העולם שהאדריכלים צעירים גדלים בו. אני מקווה שאגב, החזית הטכנולוגית תעזור לאדריכלים הצעירים לצאת משם, ולהיות מסוגלים להתעסק באמת בללמוד את רזי המקצוע הזה, שיש בו המון, יש בו, נבחי המקצוע הם עמוקים והם מדהימים, ואפשר להתמקצע בכל כך הרבה דברים, אני לא חושב שיש קריירה שלמה שיכולה לאסוף את כל עולם התכנון במלואו, ולומר, אני מכיל את זה, אפשר לכתוב על זה אינסוף ספרים ואינסוף ניסיון, ואני חושב שזה היה טוב אם אדריכלים צעירים היו יכולים כבר להתעסק, נקרא לזה בעיקר ולא בטפל, מהרגע הראשון בלימודים. בוא נדבר קצת על כסף. אתה עכשיו צעה בפוזיציה שמקבעת את שכר הטרחה של אדריכלים, נושא שאני לא מצליח להבין איך הוא לא מצליח להשתפר. דיברת על טכנולוגיה, אנחנו חיים בעידן שיש רביט, יש AI, הרבה יותר קל להפיק תוצרים. על פניו זה אמור לשפר את השכר או לשפר את היכולת, מורשה להיתר, כל הדברים האלה, ובסופו של דבר, אם נסתכל על שתי אפיקים נפרדים, נסתכל על יזמים, נסתכל על אדריכלים, יזמים משפרים את עצמם כלכלית בצורה פנומנלית, מסתכלים על 2-3 עשורים האחרונים, קראו פה, יש פה יזמים שבהנפקה שווה ערך להייטק, אין הבדל באמת, כאילו באושר, ביכולת, בסקילס, מדהים, אין אדריכל שאפילו מדגדג את הקצה של הדבר הזה, גם אם נכניס את פיבקו ונכניס את כנן שעיניו, שעושים התחדשות ועושים כל מיני שטאפים וקצת משנים את התמונה, לא נכנס להם לכיס, אבל אני בטוח שהם רחוקים שנות אור מהיזמים שהם עובדים איתם. למה זה קורה? קודם כל, כמי שרואה את התהליך הזה מהצד, אני מרגיש לא איש שיודע להגיד לך אם זה תואם את המדד או לא תואם את המדד, אבל שכר האדריכלים
השתפר פלאים בשנים האחרונות. פרויקטים שפעם היינו מקבלים הצעות, אני אומר פעם כאילו לא עשור וחצי, אנחנו מדברים לפני 5 שנים, על אותם פרויקטים היינו מקבלים הצעות של 7,500 ו-8,000 שקל לצורך העניין ליחידת דיור, היום הולכים בקרוב לפי 2 מזה. אבל זו תחושתי, שוב, מהצד. כי ביחס למחיר הדירות ומה שאתה מוכר, גם המחיר שלך הוכפל פי 2. אחוזים אתה קירת. אבל אתה אומר את זה כאילו המחיר הכפיל את עצמו פי 2 ונשארנו בדיוק עם אותם מספרים. שמה שקורה היום, רגע, מאוד נמוך. אני אספר לך שקודם כל חברות יזמיות זה נכון, אף אחד, או הרוב, מי שעושה את העבודה שלו כמו שצריך, מסכן הוא לא, אבל לצייר את זה... אני לא אומר מסכן הוא לא, אני מסתכל על זה ואני אומר, בוא נתראה מה קורה פה. פריחה מטורפת בתחום המגורים ובכלל בארץ, מנופים בכל מקום. יש ים בעבודה, ועדיין שכר הטרחה הוא כל כך נמוך, שיש פה בריחת מוחות מטורפת מהתחום הזה. שכר שהוא לא אפילו קרוב להייטק, בשכר של מתכננים בארץ, על אף שהעבודה היא, אפשר למצוא הרבה אפיקים להשוואה. אין הבדל כל כך גדול בין באורח ובין יכולת, לבין מתכנן בהייטק לבין אדריכל. הם עובדים באפיקים מאוד דומים, לפתור את הבעיות ולעבוד ולחפש חלופות ולהתעמק, הם צריכים כאילו את אותו יכולת. אני חושב שבמקרה בא ממשפחה של הייטקיסטים. וכסף יש על השולחן, זאת אומרת, אתה מסתכל על מחיר הנדל"ן, הוא יכול להכיל גם פי 3 ופי 4 בשכר התכנון. אתה אומר לי, עלה פי 3, הוא יכול להכיל גם פי 5 בשכר התכנון, ולא היה קורה איזה דרמה לפרויקט. זה לא שהדוח אפס, וואו, הגזמתם, הכסף לאדריכלים, חבר'ה צמצמו, הדוח אפס לא במקום. תראה, כאמירות כלליות, זה לא... אני לא לגמרי מסכים עם זה, כמי שיושב ורואה בסוף מה חווה יזם, זה לא מדויק, כי בסוף ככל שהמחירים עולים אז בסוף, רגע, שנייה אחת אני אסביר ואז תחדד את השאלה. ואני אומר, זה נורא קל לראות את היזם מבחוץ ולומר, הוא עושה מיליון, הנה אני רואה בפרויקט הזה, הוא מכניס מיליארד שקל, ובתחשיב שלנו מתוך המיליארד שקל נשאר סדר גודל של נגיד, אני מגזים, אם אני אומר 100 מיליון נגיד, שזה 10%, זה לא רווח טוב היום, אבל לרווחים כבר שיש תוכניות שמקודמות לפיהם, אני יודע, תקן 21 מתווה הרבה יותר, בפועל כשאתה עושה דוחות שהם אמיתיים, אלה המספרים, ואז on top of הדבר הזה, באה לך רשות וממציאה היטל השבחה מופרך, ואומרת לך, עכשיו 50% ממה שתכננת להרוויח, זה הולך אליי. עכשיו 50 מיליון שקל, אתה צריך להבין שזה הולך, זה לא הולך כזה, יש בעלים, הוא פשוט לוקח את הדבר הזה לתוך הכיס ונגמר. יש מתחתיו, אצלנו בחברה, אנחנו מספר תלת ספרתי של עובדים, גם בחברות גדולות אחרות, בסוף זה הולך לתקורות, וזה הולך לעלויות של כל מיני דברים נוספים, וזה הולך למשרדים וסחירות, כמו שאתה צריך להוציא בסוף הרבה דברים אחרי מה שנשאר פר יחידת דיור שאתה מקבל, גם היזם, הרבה מזה הולך להוצאות, ואני אומר לך, המון פרויקטים, בסוף, כשהם מגיעים לקצה, הם נתקלים בקשיים אדירים מול הבנק, שיכול להיות שצריך לשנות את מודל ניהול הסיכונים של הבנק, יכול להיות. אבל בסופו של דבר הבנק בעצם הוא גוף עם אחריות פיננסית להרבה משקיעים, וגם חברות הנדל"ן אגב. חברת נדל"ן כמונו שיש לה בעצם מאחוריה כבר משקיע מוסדי. זה אומר שבעצם הציבור מושקע גם בחברה שלי, ויש לנו אחריות בסוף לא רק למה נכנס לכיס שלנו, גם מה נכנס לאחרים, ושבסוף חברה כזו... אבל מה שאתה אומר זה נכון. לא, מה שאני אומר שהפרויקט חייב להרוויח, וזה בסוף המנוע הקפיטליסטי שמניע את כל הדבר הזה. אבל אני אומר, גם אם תשאר את המתכננים, זה לא באמת יפגע ברווחיות. בתכלס, באמת. בסופו של דבר, זה לא כאילו הפרויקט נפל מהרווחיות שלו. עכשיו, למה זה מטריד? למה אני מניף? למה אני שם את זה? כי בסוף, זו הטענה שלי, ריגו שנה פה קודם, ובא ואמר שתי דברים. אחד, אתה פוגש את האדריכל בתחילת הדרך. יזם רוצה לחסוך בכל שקל, הוא יחסוך בך. מה יעזור? לא משנה מה, אתה הדבר הכי טוב שיש, הפתרון הכי טוב שיש, זה עם הכלים הכי מתקדמים שיש בשוק, אתה תביא לו את הפרויקט הכי טוב שיש, אתה תייצר לו זכויות יותר מכל אחד אחר, עדיין, הוא ירצה לרדד אותך. זה נקודת מוצא, לא משנה איך תתחיל את המשא ומתן, לא משנה מה יהיה הבנצ'מארק. אתה אומר את זה כאילו זה רק אותך, בסופו של דבר. לא, אני מדבר רק כאדריכל, כמתכנן. שזה שונה משמעותית. לא נכון, זהו, שזה לא אותו דבר. כשאתה בא לעורך דין,
ואתה בפוזיציה של צריך טיפול, אז להפך, הרבה פעמים עובדים אומר לך, אדוני, 100, 200, 300 אלף שקל, מספר מגזם, אתה בצרה, לא משנה מה אתה תשלם. אתה רואה רופא, גם נותן שירות. הוא יכול לתת לך מספר, תגמגם, תנסה, אין לך פה יותר אפשרויות. כשאתה מדבר עם אדריכל, הוא מייצר חלומות. אוקיי, החלום שלך שאתה נותן לי שווה, לא יודע מה, 100 שקלים, אני לכם מתחרש לך, החלום שלו שווה 80, 70, חותכים. עכשיו, זה בסדר, זה שוק תחרותי, זה בריא, זה כלכלה. מה שקורה בפועל, ואתה ראית את זה בתוך המשרדים, על פרויקט שאמורים לעבוד עליו בפועל 3-2 מתכננים, עובדים עליו חצי מתכנן שעושה עוד 2 פרויקטים במקביל ורץ, ומי שמשפיע זה איכות התכנון. ועל זה אני מדבר. אני לא מדבר על השכר כתוצר של גרידי שרוצה להיות, על תוצר כתוצאה של בוא נהביא משרדים שהם יכולים לשלם כסף טוב עובדים שלהם, שלך עובד שבאמת בפרויקט, באמת חי את הפרויקט, באמת פותר לך אותו ונכנס לעובי הקורה, ומחפש פתרונות. פה אני לגמרי איתך, מעמד האדריכל בארץ הוא בטח לא משהו בעולם. זה פונקציה של שכר בסוף. אי אפשר לרוקן את זה. אני חושב שזו ביצה ותרנגולת, בגלל שמה שקורה זה שאם לא מעריכים מספיק את האיכות או את מה יכול לעשות אדריכל, אז גם לא ישלמו לו בהתאם. ואתה אומר שלא מעריכים כי לא משלמים, אני אומר, יש אנשים שמשלמים להם הרבה יותר מאדריכלים, ואני לא יודע אם הם דווקא בגלל הכסף מוערכים יותר או פחות בהקשר הזה. זה חד משמעי פונקציה חד משמעי זה פונקציה של שכר, מכל הכיוונים. אחד אתה יכול להגיד אני אשלם יותר, אתה תעשה לחלופות בלי סוף, מה נבחר? עניין שלי, מערכת יחסים סבירה סך הכל. נזכיר את הסיפור שתיארת, שבא אותו יזם ואמר, אדוני, לא מעניין אותי מה אתה אוהב, אני רוצה אפור לבן, הכי משמים שיש. אם היית בא ואומר, אוקיי, זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא משנה, אני אנסה לו חלופה כזאת. כאילו בסוף, אין הבדל בינך לבין מלצר בשולחן, שנותן מנה למישהו, לא אהב את המנה, סורי, וניסיתי, כאילו, עשיתי את הכי טוב שיש. אבל אתה יודע מה, תן לי עוד ניסיון, כי אתה משלם לי מספיק טוב, ואני יכול לנסות, ויש לי מספיק, ואני לא לחוץ עכשיו 4 ימים לעשות את זה, ואני יכול לעשות משהו מסודר, ואני יכול להביא לך עוד 4 חלופות, עכשיו בוא תבחר. ואז כנראה אתה כן משכנע אותו. אתה מסכים איתי? פה אני מסכים איתך שהעולם שלנו עובד, באופן כללי העולם הקפיטליסטי עובד על פיקים, כן? זה לא בדיוק ככה, ודיברת קודם על שכר ההייטקיסטים, אני ממש אעשה דיטור קצר ואגיד, בסוף, במיוחד נגיד בסטארט-אפ, למה מתכנת צעיר מקבל כל כך הרבה כסף? כי סטארט-אפ, בניגוד לאדריכל שהשכר שלו פרוס עכשיו על פני, אני לא יודע מה, סטארט-אפ ברגע שהוא גייס כסף, מכיר את העולם הזה לא רע, סך הכל, כי כל המשפחה שלי הם אנשי הייטק, חלקם יזמים, ואשתי היום עובדת בצמוד לכמה יזמי הייטק. הם מקבלים שכר, ויש להם, הם במרוץ, גם א', להוכיח תוצאות, נקרא לזה לעצמם, להשיג את התחרות, וב', מי שהשקיע בהם כסף, הוא מצפה תוך X זמן לתוצאות, ואתה כשאתה מקבל כאדריכל לזה פרויקט, השכר שלך מראש פרוס על פני, לפעמים יכול להיות מעל עשור. זה אותו דבר. לא, כי הערך שהוא נדרש, מישהו מאמין שהוא מחר מביא כבר את הערך. זה מאוד סוגיה, לנושא החוזה של תנאי התשלום, שפורסים אותך על ההיתר ועל הסוף ועל הסוף, שדברים שאתה לא קשור אליהם בכלל, ולא על המאני טיים, שזה בעיקר תחילת הדרך, שזה גם הקונספט וגם התוכניות הראשוניות, עוד קצת התוכניות עבודה כדי לחדד את הדברים, אבל אין הלימה בין השכר לבין התכנון, לבין זה לא בהכרח פיתוח עסקי. אדריכלים, אתה מסכים איתי, כאילו זה לא סוד מקצועי, אז אני לא מגלה פה איזה משהו זה. אדריכלים על תכנון טאבה, בגדול מפסידים כסף. יש שיגידו שמרוויחים, אני לא מסכים איתך. יש שיגידו שמפסידים. יש שיגידו שמרוויחים. אני חושב שבעולם של היום, של הטבעות נמשכות ונמתחות כמו מסטיק. כן, אבל כמות המשאבים שאתה משקיע בטאבה היא לא גבוהה. יש לי פרויקטים שהאדריכלים שלי השקיעו ותכננו, ולא ניכנס לשמות של עיריות, או שדורשים מהם קומה טיפוסית, וברמות של 1-100, וכזה, ואז אתה משנה, וזה משנה חלופות. הנה, אתמול הייתה לי שיחה עם אדריכלית שלי, שביקשה בעצם תוספת לשכר הטרחה, ואני מבין אותה, היא צודקת, כי זה פרויקט, שהוא פרויקט, נתוני הבסיס שלו הם בעייתיים, ועשינו תכנון, עוד לפני שאני הגעתי, עשו לו כבר 3 או 4 סבבי תכנון, וכל פעם רק נוסף הזה, ורק ככה, ועוד פה ועוד שמה, והיא עושה תכנון שלם, ומסמכי טאבה מחדש, ובסוף היא צריכה להוביל את כל התהליך הזה, ואת היועצים וכו'.
ועושה תוכניות ויורדת למרתפים, ואיך זה נראה, והקומה טיפוסית, והדירות, ובסוף בהתחדשות עירונית, אני בטוח שאתה מכיר, צריך מי שהוא עושה את הדברים בצורה טובה ומקצועית, הוא צריך גם לשבץ את דירות התמורה כבר מראש, כי אתה רוצה, יש התחייבויות לשני כיווני אוויר, ולככה, ושהוא לא יהיה צמוד לזה, ושהמרחק יהיה ככה, ולשמור על הכיוונים שלהם, שהוא יפנה לרחוב, שזה אותו נוף שהוא גר בו כבר 30, 40 ו-70 שנה. והיא בעצם אמרה לי, תקשיב, אני תכננתי, אני כבר 3 שנים לא ביקשתי כסף על הדבר הזה, כי אנחנו באותו שלב כבר 3 שנים. וכל פעם פתאום נכנסים לאיזה חודש, חודשיים אינטנסיביים מאוד, ואני משקיעה בזה תשומות. ואז בקצה אנחנו מגיעים לשלב, ועוד פעם אתם אומרים, כאילו, אתם, זה מושג כללי היזם, או לא משנה, לפעמים זה יכול להיות גם הוועדה או הרשות, כן, אבל זה מישהו פתאום אומר, בוא נחשוב על כל הדבר הזה מחדש. ואני אומר, כאן זה באמת איזשהו מצב. אתה אומר עוד משהו, אתה אומר שאתה אדריכל נכנס עם היזם לתוך הסיכון, לא לסיכון, אי אפשר לעשות השוואה בקנה מידה בין הסיכון של זה לסיכון של זה. הוא מסכן את הזמן שלו, יזם עוד לפני שהוא בכלל אומר, אהלן. אני אשווה את זה, אבל לכל נותן שירות נבחר, לכל נותן שירות. האלה הם פרויקטים, חלקם קטנים וחלקם גדולים, ואני אומר, יזם, עוד לפני שעשית אפצ'י בפרויקט, אני אראה לך את המקדמות שמבקשים כל מיני נותני שירות, רק כדי שתזכה בכלל בפרויקט, עוד לפני שעשית אפצ'י, אתה 4 מיליון שקל מושקעים ככה. אני אומר, זה לא שזמן עבודה של בן אדם הוא זול, אבל לעבוד עוד פעם על משהו שחלקית קיבלת עליו כסף, זה לא אותו, אי אפשר להשוות את זה לאותו סיכון של, עכשיו אני דיברתי לך על פרויקט אחד, עכשיו תעשה את זה יזם, נניח שחצי מהפרויקטים של היזמים בארץ הם יוצאים לפועל, זה אומר שעל כל פרויקט, עוד לפני שאמרת בוקר טוב, אתה הוצאת 8 מיליון שקלים. עכשיו, זה המון תקורות והמון זה שנאספים לאורך השנים, ומה שאני בא להסביר בזה זה שאמרת על המודל התשלום. מודל התשלום יש לו סיבה מסוימת, כי יש שלבים שאני אומר, ככל שמתקדמת הוודאות, זה ניהול סיכונים. זה ניהול, עוד לפני המימון. זה ניהול סיכונים. אושרה טאבה, ברור שעכשיו יש לי הרבה יותר ודאות בפרויקט, אני יודע בדיוק מה זה, אני יודע, לא נדבר על רשות זו או אחרת, אבל בגדול, אני יודע מה הטיימליין שלי כבר, עכשיו, לביצוע. אני כבר התחלתי לגזור, בעצם השעון התחיל לתקתק, ואני במרוץ מול הזמן. לפני שאושרה טאבה, יש דברים, אתה יודע, הכל יכול ללכת לכל כיוון, ויש לי תוכניות, שאתמול אתה חשבת שוואו, אני עוד דקה כבר עושה העברת מקל, ביני לבין בעצם המקביל שלי בתכנון המפורט, שזה סמנכ"ל התכנון שלנו, וממש עוד דקה אני כבר מאושרת לי הטאבה, ואני עושה, ופתאום בדקה האחרונה, תוקעים לך איזה משהו בטאבה, ואני לא אדבר עכשיו, אפשר לדבר, אתה יודע, גם על הבעיה, שתי מילות הגנאי שנקראות מסלול רשויות, שהוא גם מוצר מאוד מאוד בעייתי במדינת ישראל היום, אבל בלי קשר לאיזה מסלול זה, הוועדה שמורה לה הזכות, נקרא לזה, פשוט לומר לך, שומע, תשנה הכל עכשיו, ותהפוך, וזה, ולא אכפת לנו כמה אתה השקעת, ולא אכפת לנו 100,000 שקלים על ההתנגדות, כי אתה מכניס יועצים, אתה מכניס זה, ועוד כל מיני דברים שלא היו אמורים להיות בשלב הזה, ואתה נדרש כל הזמן לניהול סיכונים הזה, אז כן, גם את התשלומים ליועצים, ולכל יועץ, האדריכל הוא לא יועץ, בסדר? הוא שותף לחזון, לפחות אצלי. יש יזמים שאצלם האדריכל הוא יועץ אדריכלות, אבל בסופו של דבר האדריכל הוא באמת, הוא הראשון שאתה מגייס לתוך פרויקט, והוא זה שמתווה את הדרך, ואני משתדל לתת לאדריכלים ממש, לא יודע, אין צ'ק פתוח כאילו בהקשר הזה, אבל זה נותן להם לחלום ולומר, וואלה, אפשר לתכנן פה משהו אחר לגמרי ויצירתי, ואם נעשה ככה ואם נעשה אחרת, ובאמת, באמת מנסים, כי בסוף המטרה היא להשאיר מאחוריך פרויקט טוב. אז אתה רוצה לתת למי שמתכנן את זה, לחלום כמו שצריך, ולישון בלילה כמו שצריך, נקרא לזה, עם הפרויקט שלך בתוך החלומות שלו. אבל בסופו של דבר, צריך לפרוס את הסיכון של כל הדבר הזה, בהתאם לוודאות התכנונית שלו. דיון מעניין, אני אמרתי לך, אני עדיין לא השתכנעתי עד הסוף. אם אני אפשט את זה, זה כמו שנזמין פיצה, ורק אם הפיצה טעימה, והגיע מספר הזיתים הרלוונטי, שאתה לא יודע אותו, ורק אם היא תחולק נכון ותהיה בטמפרטורה נכונה, רק אז אני מוכן לשלם לך את המחיר שקבענו. כל השאר, סורי, חבא בזה עליך. עכשיו אני רוצה לראות פיצריה שמוכנה לעבוד ככה. כי בסוף אתה לוקח את נותני השירות איתך לכל החוויה, כן מכניס אותם לסיכון במידה כזו או אחרת, אבל לא מכניס אותם בשורת הרווח. כי בסוף אין שום מודל תכנוני, שאם הפרויקט מרוויח יותר, האדריכל מרוויח יותר. יש חוזים, אני לא מכיר חוזים כאלה. אין כאלה. עוד לא יצא לי, אבל
דווקא שמעתי. שמעת? כן. אוקיי. אבל, ושוב, זה אדריכל, אני מאמין מאוד מאוד גדול במערכות יחסים. טוב, אני, לפני הכל, אני כמעט כל האדריכלים שלי, אני גם ישבתי איתם לקפה, ויש איזו היכרות, חלקם, אם עבדת איתם קודם, אז עבדת איתם קודם, אבל אם לא, אז עושים איזושהי היכרות מוקדמת, כי בסוף אתה עושה תהליך מאוד מאוד ארוך ביחד, וצריך להתגבר על הרבה אתגרים ביחד. אבל גם זה, בעצם זה מצריך איזושהי מערכת אמון מאוד גדולה בין האדריכל ליזם. אבל הנה, לצורך העניין, אתה רואה שיש לך כמה אדריכלים, שהם כנראה טובים במה שהם עושים, וגם משכנעים, נקרא לזה יזמים אחרים במה שהם עושים, שהם משתתפים היום גם בתוך עולם היזמות, לא משנה אם אחד זה בצורה של, הוא בעצם מארגן, נקרא לזה מתחמים, והוא מאשר להם את הטאבה עוד לפני שמעורב היזם, או אדריכל אחר שפשוט החליט בעצמו לקחת חלק בתוך עולם היזמות והקים זרוע היזמות, ובסוף זה לא שהוא יוזם באמת את רוב הפרויקטים שלו בעצמו, הוא אחר כך, הוא משתף פעולה עם יזם, ברור. אבל אם היזם הזה מאמין באדריכל שלו, והוא מאמין נקרא לזה, ביכולת שלו לדלבר את הפרויקט, וגם ביכולת שלו להיות שותף שהוא יכול לסמוך עליו. ותאמין לי, בשותפות רעה זה יותר גרוע. לא ניכנס לשיח על שותפים גרועים, אבל לבחירת שותפים היא דבר נורא נורא חשוב, והמון יזמים בוחרים בפינצטה את מי השותפים שלהם. אבל אם אתה מצליח לייצר את המערכת אמון הזאת, אני חושב שזה דבר נהדר. ואתה יודע מה? חלום של, יש כמה אדריכלים אגב שהם סך הכל נקרא לזה חיים בסדר גמור, מכיר כמה, וחלום שלי שאחד מהם יהיה שותף, גם זה רק ב5%, שיהיה שותף ב5% בפרויקט, ויקח איתי חלק בסיכון, כן? בדיוק כמו כשאני שם כסף, הוא שם כסף, אולי בקטנה יותר, אבל שיקח, ואז גם אם הפרויקט מרוויח, באהבה, שירוויח, שוב, אני בא ממקום משוחד, מהמקום של האדריכלים, נורא אכפת לי מהאדריכלים, ואתה רואה שאני מדבר על מערכות היחסים וכולי, אבל בסוף זה, כן, יכול להיות שזה מודל שיש לו איזשהו אופק. איפה נראה לך אדריכל צריך לוותר? שאלה מעניינת. קודם כל אגו. כי זה, כמו שאמרתי, אדריכל, אף אחד לא מתכנן בוואקום. יש המון, במיוחד פה בישראל, עולם ההתחדשות העירונית, שאני אומר, מכיר קצת את העולם, נקרא לזה בעולם האמריקאי, redevelopment, כאילו, זה לא אותו דבר, כי בדרך כלל, קונים קרקע, זה מישהו אחד, אז שיש איזה, כאילו, או שהם מחתימים לאורך 2 עשורים, כאילו, את הבעלים, ואז ביום למחרת לא שואלים אותם. פה, המודל הוא נורא נורא מורכב. גם בעזוב את התהליך הסטטוטורי שדיברנו עליו, שיש כמה גורמים בכמה רשויות, ולפעמים אתה צריך לאשר את זה מול הוועדה המקומית, והיא עומדת על הרגליים האחוריות על משהו, ואתה כבר לומד לזרום איתה, ואז למחרת פתאום מגיעה ועדה מחוזית, ואומרת מה פתאום על מה אתם מדברים בכלל. גם אם עשית פרה-רולינג, וגם אם זה לא משנה. גם מתחלפים אנשים בוועדות המחוזיות. הנה עכשיו היו בכמה ועדות מחוזיות, כמה חילופי תפקידים לרבות יושבי ראש, וזה משנה מהותית את איך שהוועדה מסתכלת על דברים. גם אם היא אישרה לך פרלימינרית או משהו, זה עדיין הכל יכול להשתנות. אבל מעבר לזה יש המון מורכבויות, גם של עולם הדיירים והתחדשות עירונית, וגם אגב איך שהם משתכללים, גם הם וגם עורכי הדין במכרזי היזמים לצורך העניין. אני מניח שיצא לך להתקל בכמה הליכים כאלה. אם היית הולך למכרז יזמים כזה לפני 5 שנים, זה היה נורא פשוט, היית שולח את המכרז, הולך על זה, יש שכר טרחה. אני אומר לך שיש היום, שיחה שהייתה היום במשרד, שיש יועצים, שמבקשים לך היום כדי לזכות במכרז, זה שכר של אקזיט, כאילו. אבל שנייה, אני אחזור לנושא התכנון, יש המון פקטורים לקחת אותם בחשבון. ואדריכל שבא עם איזו אמירה מראש של זה מה שהולך להיות, ולא אני מציע את זה, ובוא ניכנס לתוך שיח על הדבר הזה, או אומר מראש, הנה, אני חשבתי על כמה חלופות, או מראה איזשהו, אפילו כמו שהיינו עושים בתואר, אתה מראה איזשהו תהליך התפתחותי, של התחלתי בככה, ואז הבנתי או שזה מונוטוני, או שזה לא נכון למקום, או כל מיני דברים כאלו, או שפתאום הלכתי לאתר, ואז חשבתי לעצמי מה זה יכול להיות, ואתה מרגיש משהו שיצא לי, אגב, תרגיל נהדר, שעשינו עם אודי קרמלי בתואר, שלקח אותנו ליד אליהו, ואמר, עשיתם תכנון עקרוני של השכונה, עכשיו קחו צילומים של השכונה, ותלבישו עליהם, עשינו כזה פוטומונטאז'ים כאלה, זה
לא בתוכנות, אלא ממש תלבישו על זה באיזה נייר סקיצה, תעמדו פה איפה שצילמתם, ועכשיו תראו לי את זה, איך זה בלי הבניינים ואיך זה עם הבניינים. ופתאום אתה מבין את התכנון שלך ואת המשמעות שלו כשאתה עומד במקום, ואתה אומר, וואו, רגע, זה... לא לזה התכוונתי, אבל חייבת להיות איזושהי מערכת, הביקורת היא לא תמיד פנימית, אגב, היא לפעמים חיצונית, אבל אם אתה ניגש לדבר הזה עם אגו, ולא מעוניין לשמוע על הדבר הזה ביקורת, ורק אומר, זה מה שעשיתי, וזה הדבר הכי טוב, שם האדריכל חייב לוותר, כן. איך אתה מצליח לשמור על איכות תכנונית? בטח בפרויקטים גדולים. זה משתנה. כי כל פרויקט יש לו את הנתונים שלו, נקרא לזה. אבל קודם כל, אני אומר, זה ממש, אני לפחות אישית משתדל לגשת ממש בחרדת קודש למקום, כי יש פרויקטים, אני מניח שבכל עיר יש איזה פרויקט, שוב, כל אחד מקבל איזה שם גנאי כזה או אחר, לפעמים את השם של היזם, או לפעמים את השם של האדריכל, או לפעמים את השם של הזה, שהם פלולות בתוך המרחב העירוני. גליצ'ים, שאתה לא אומר גליץ', כאילו, טוב, זה משהו שמישהו עשה, אני מאמין בטעויות וללמוד, אבל יש טעויות שקשה מאוד לתקן אותם אחר כך. אז קודם כל, ניגשים בחרדת קודש, למה איכותי במקום. והדבר השני הוא שומרים, שוב, זה מצחיק שאני כאילו, אני לא חושב על זה ביום יום ככה, אבל פתאום עכשיו אני הכל צף כזה מהתור, אתה שומר קודם כל על עקרונות תכנון, אתה מגבש לעצמך, לפני ששמתי בניין אחד אפילו, אני אומר, מה המעשה שאני רוצה לייצר? מה המעשה העירוני? מה המעשה המקומי? מה ירגישו הדיירים? אגב, בתוך זה, גם דיירי התמורה וגם דיירי השיווק, היום, במיוחד בתוך העולם של היום, שמוכרים אתה בשיא של כל הזמנים של דירות לא מכורות, והריביות לא מקלות, נקרא לזה, ויזמים חייבים למכור, וגם חייבים למכור, נקרא לזה, במחיר מסוים, ולא פשוט לפשוט, נקרא לזה, לא להרשות למחירים, פשוט לרדת לאיזשהו מקום ושפרויקטים יפסידו, כי יזמים בסוף רוצים כן לסיים בשורת רווח, אבל בעולם הזה אתה חייב ללמוד בידול, נקרא לזה. עכשיו, בידול הוא לא תמיד, כמובן שאיך שהבניין נראה זה עוזר, ואני מאמין מאוד באיכות תכנונית, ותכף נדבר גם על, דיברת משהו על, נקרא לזה, הערכת לתכנון איכותי, שאין לנו מספיק, ואני שמעתי את הפרק שלך גם עם מייזליץ כסיף, שבהחלט, נקרא לזה, מדברים ועושים בכיוון הנכון, אבל יש פה מחלה של תכנון ארוך טווח שלא קורה מספיק, או הערכה, נקרא לזה, למה נשאר ברחוב. אבל אני אחזור שנייה לנושא, יש חשיבות מאוד גדולה, לא רק לאיך הבניין נראה, אלא למה אתה מציע. עכשיו, מה אתה מציע זה חלקית במוצר העירוני, לאיך הבניין מתחבר, לא רק, גם פרוגרמטית אגב. יש גמישות יחסית גדולה היום בהרבה דברים, במה שאתה יכול או לא יכול לעשות. לפעמים היא לא מספיק גדולה, ולפעמים היא גדולה מדי, ואז גם אתה נתקל באיזה פקיד ברשות שמפרש את זה קצת אחרת ממה שאתה פירשת, אבל בסופו של דבר אלה המון דברים, שבין אם זה פרוגרמטי, ובין אם זה עיצובי, ובין אם זה תכנוני, ופרוגרמטי גם שכיר וגם לא שכיר, דברים בתוך הפרויקט. שאתה אומר, אם אני נותן משהו קצת אחר לדייר שיגור פה, גם זה אפשר לך למכור דירות. ולמה אני מדבר על למכור דירות? כי בסוף זה גם חלק מאיכות התכנון. איכות התכנון היא לא רק באיך הפרויקט מתכתב עם העיר, תכנון איכותי הוא גם בסוף, איך חי בו, בסוף חיים בדברים האלה לאנשים. אתה יודע, זה נראה טוב מבחוץ, אנחנו מכירים 1,000 בניינים שנראים טוב מבחוץ, ולא מתוכננים מספיק טוב מבפנים, והלוואי ומישהו היה נותן יותר דגש על זה, אגב, מה שאמרנו על אגו. אבל בסוף, עם עקרונות התכנון שלך, והרצון שלך לנסות להתבדל, המנכ"ל שלנו עכשיו מדבר כל הזמן, על מה שנקרא USP, Unique Selling Products. אם מוכרים עכשיו בעיר מסוימת, 10,000 דירות, ויש ערים כאלה שמוצאות היום קרוב, או שהולכות להיות מוצאות, 10,000 דירות לשיווק, ולך יש רק 500 מתוך ה10,000 האלה, אתה צריך למצוא איך ה500 האלה הם מוצר יותר טוב, ולפעמים זה מוצר יותר טוב בתכנון העירוני, ולפעמים זה מוצר יותר טוב ואני לא נכנס עכשיו למבצעי הקבלן וזה, כי זה לא, אין שם איכות תכנונית. אבל לפעמים זה נטו במה שירותים שאתה מסוגל להציע בתוך פרויקט.
ועד כמה אדריכלות היא כלי משמעותי בשיווק? משמעותי מאוד, זאת אומרת. כאילו, אדריכלות, א', אני אשאל אותך, אתה אומר אדריכלים שנה את התכנון, זה לא ימכר ככה. בוודאי שאומרים את זה הרבה. כן. כן, כי יש, קודם כל, גם שם בתוך העולם הזה יש כלכלה מסוימת, נקרא לזה. כי יש, לא משנה, בכל עיר יש, נקרא לזה, את המיקרו-כלכלה שלה, אבל לצורך העניין, אם אדריכל זורק לי בעיר שקונים בה דירות 5 חדרים עד מחיר מסוים, ולא משנה כמה, מחקר עומק יוכיח שלא משנה כמה תגדיל את הדירה, היא לא תימכר ביותר. ואדריכלים מתכננים את הדירה ב10 ו15 מטרים יותר, ואני לא אומר, זה לא בהכרח נובע מתוך איזושהי עצלנות, או זה נטו, זה מה שיצא בתכנון, ולפעמים זה מה שהגדירה הטאבה. יש בזה ממש עולם פנימי שלם של מה הגורמים שמכריעים בסוף את איך נראות הדירות. ואגב, הדברים האלה הם נעשים, אתה אומר בשיווק, אבל הישיבות האלה נעשות אצלי במחלקה, בשלבים אפילו מאוד ראשוניים של פרויקט, של האם ההחלטה של go no go, שאם יש לנו פרויקט שם בסביבה, ואנחנו יודעים פחות או יותר מה המוצרים הכי מבוקשים, אז אנחנו כבר מראש נכווין את התמהיל שלנו למקום הזה. ואנחנו נגיד, טוב, אנחנו לא ננצל שטחים לזה, ויש יזמים שמסתכלים על דירה כמטר רבוע. אני מסתכל על דירה כמוצר. אתה מוצר, אם אתה היית לצורך העניין, לא יודע, יצרן כוסות, אז המוצר שלך הוא לא קוב פלסטיק שייצרת במפעל, או כמה המשקל של כוסות. אלא בדיוק, זה לא כמה מיל הכוס מכילה, זה הכוס, היא המוצר שלך. יש לה כוס נראות, ויש לה גם כלכלה, כי בסוף אתה צריך שהעלויות יהיו מסוימות, שהגודל שלה יהיה מסוים, ואתה מטייב את הדבר הזה לאיזשהו אופטימום, שהוא מה שהלקוח רוצה ומה שהעלויות שלך. וככה אתה עושה, ככה זה גם דירה, בדיוק אותו דבר. אתה צריך לתכנן את המוצר שלך לאופטימום, אם אתה מאמין, אגב, יש מוצרים פורצי דרך, אפל עשתה על הדבר הזה תעשייה שלמה, נקרא לזה, על מוצרים שהם לאו דווקא מה שהשוק היה צריך, לימדו, עושים חינוך שוק. כן. חינוך שוק הוא דבר מופלא ונהדר. יש בו גם סיכון מסוים, כי אתה יכול לומר, אני עכשיו מתכנן דירות שלא קיימות היום בעיר הזו והזו, ואני רוצה לגבות עליהם יותר, ויכול להיות שאתה תישאר עם המלאי שלך, או גם שבסוף תצטרך למכור את זה במחיר הפסד. זה יכול להיות. והתכנון עכשיו הולך להשתנות, נראה פה תכנון אחר, בגלל השינויים האלה בשוק. איזה שינויים? בגלל העודף בהיצע, ובגלל שהדברים עומדים. ועד לפני כמה שנים, כמו שאתה אומר, כל דירה הייתה נמכרת. גם הדירה הכי זבל שיש בסוף, המחיר דיבר על הכל. היום פתאום נהיה קצת יותר צ'רי פיקים, בטח באזורים מסוימים, תל אביב. היו שנים שגם כמו שאמרת נכון, הרבה מהיזמים, המון יזמים הצליחו, לא היית צריך להיות יזם, נקרא לזה, גדול ומקצועי, או הכי מוכשר בשביל להצליח, ויש אנשים שוב, תקופות טובות, ונפס ביקורת הפוך, הם זכו שהם לקחו חלק בדבר הזה, וגם בעלי דירות היו קונים דירות, וכמו שאתה אומר, היה במחיר מבצע, אתה חושב שזה זה, אתה מאמין שזה יעלה ב-20%, הם עלו באמת הרבה פעמים ב-20%, אני יכול להגיד לך שמחירי הדיור במודיעין, בעשור האחרון הכפילו את עצמם פחות או יותר. בכל הארץ. לא בכל מקום הכפילו, פרויקטים סבירים טובים, כמעט בכל הארץ הכפילו. פרויקטים סבירים טובים, בשכונות הטובות של ערים טובות, כן, זה נכון, אבל זה לא הכלל לגמרי, אבל לא משנה, הפרטים פה הם פחות חשובים. לשאלתך, הלוואי, שזה מה שזה יגרום לו. כי בסוף איכות תכנונית היא, כמו שאני בעצם אמרתי מקודם, אני חוזר לאותה סוגיה, זה לא מוצר אגב, זה לא כוס. כוס, אתה יכול לשים אותה בארון. מישהו גר בדבר הזה בסוף. אני זוכר דיברתי עם יזמים עד לפני כמה שנים, והמספר היה מטרים. עזוב אותי, אדוני, הוא יצב את הדירה איך שהוא רוצה, את הסלון איך שהוא רוצה, כמה שיותר מטרים תביא לו, ופה זה נגמר. משם, זה הדירה, כמה שתשתגע וכמה שתשפר את התכנון בפנים, בסוף הוא ייקח מעצבת פנים, יעשה מה שהוא רוצה. והיום החשיבה היא קצת שונה של זה לא נראה טוב, איך אני אמכור את הדירה, אתה פותח את הדלת, כי יש צ'רי פיקינג, והוא אומר, אוקיי, ככה נראה את הדירה בפרויקט X, בפרויקט Y נראה אחרת, תוסיף לזה את נושא התשלום, 2080, כל הדבר הזה, וזה עוד יותר כאילו... שמה, זה לאו דווקא כי אני אדריכל, דווקא אני חושב שברוב הפרויקטים שיצא לי להיות מעורב בהם, הייתה תמיד התעסקות באיכות הדירה,
אבל אולי אני זכיתי שאני הייתי אצל, נקרא לזה, התחנכתי וגם אחר כך בעצם צמחתי אצל יחידי סגולה. אני לא חושב שהם יחידי סגולה, תמיד יש איזשהו מבט על איך הדירה ואיך זה. האם זה קורה לפעמים בשלב שהוא קצת מאוחר מדי וקצת הרבה יותר קשה לשנות? בוודאי שזה קורה הרבה פעמים. אבל לחזור נקרא לזה, לנקודה שאתה אמרת, אני חושב שלהסתכל על דירה כמטרים מבועים, היא טעות פטלית. כי בסופו של דבר, אגב, זה גם קורה היום בכל מיני דברים, גם אמרנו שנגיע לדבר על רשויות, אז גם לצורך העניין כשמדברים איתך על המחיר שלך, המחיר למטר והמחיר לזה, וכמה אתה תמכור למטר, זה לא עובד. הדברים, ככה, זו לא הצורה שבה זה עובד. גם אגב המחיר, אני אספר לך כמי שיושב בעצם, אנחנו בדיוק באיזשהו תהליך מחקרי נקרא לזה אצלנו בתוך החברה, כי יש כל הזמן בקרה תקציבית על כמה עולה לנו בפרויקט, בכל פרויקט, וזה כל פרויקט הוא שונה כמובן, ואיכות הפרויקט או מיקום הפרויקט או עלות הגמרים היא שונה, אבל יורדים בכל פרויקט, יש בקרה תקציבית, ויש מישהו שזה תפקידו, כמה עלה לנו לבנות יחידת דיור. יש גם כמה עלה לנו, אנחנו גם חברה מבצעת, אז כמה עלה לנו קוסט, וכמה עלה לנו כולל הרווח של החברה המבצעת, ואני חושב שזה נורא, יש לנו איזשהו מחקר גם פנימי כדי להשתכלל בתוך הדבר הזה, אבל זה נורא חשוב, כי בסופו של דבר, אתה יכול לומר, אני בונה ב-X או Y או Z למטר רבוע, אבל אתה לא מוכר מטר רבוע, אני גם לא בונה מטר רבוע, אני בונה בפרויקט, יש אלומיניום, יש דלת כניסה, אתה יכול להוריד כמה שאתה רוצה את המחיר למטר רבוע, ולצייר לעצמך באקסלים איזשהו תסריט ורוד, כדי שפרויקט, או שתלך אליו אם אתה יזם, או כשאתה רשות, אז כדי שהוא יתאשר. בסופו של יום, דלת הכניסה לא עולה פחות. דלת הכניסה יש לה מחיר, והמחיר הזה הוא פיקס, והחשמל של דירה, והאינסטלציה של דירה, והאלומיניום של דירה, כמו שאמרתי, כל הדברים האלה, יש להם מחיר בסופו של דבר. ואתה לא יכול להגיד, טוב, אם אני משלם לפועל פר יום עבודה, אז ואני בונה קומה ב10 ימים, או לא משנה, 15 יום לצורך העניין, אז אם אני אבנה קומה יותר גדולה, אני אשלם לו פחות ימים. כי אם אתה בונה קומה יותר גדולה, אתה פשוט בונה יותר בתוך הקומה, אתה מבין? יש לתוך הדבר הזה, ממש, יש עולם ומלואו, של כמה עולה לבנות דירה, ואנחנו היום גם, לא משנה כמה הרשות אומרת לנו, אנחנו מראים להם דוחות שאומרים, הנה, בעיר שלכם, ככה עולה לבנות דירה, ואנחנו מראים להם ממש את הדוחות שלנו. ולפעמים זה עובד ולפעמים זה לא, אבל שוב, לשים מאחורי איזשהו מספר אצבע כזה של זה המחיר למטר מרובע, זה לא נכון, כי בסופו של דבר אתה לא בונה מטר מרובע. בסופו של דבר אתה בונה דירה, אתה בונה בניין, אתה בונה שכונה. זה מה שאתה בונה, וזה המוצר. בואו נדבר קצת על אדריכלים צעירים. איך אדריכלים צעירים, בלי ניסיון ממשי, אבל עם ניסיון קיים, מצליחים לפרוץ מול יזמים? איך מקבלים הזדמנות? אני חושב שזה א', יש כשל מובנה בשאלה, לא כשל חלילה כי זה לא בלתי אפשרי, כשל מובנה, אני מתכוון שיזם בסוף תמיד יחפש את הניסיון, את ההיכרות עם העירייה, סיימת כבר פרויקט כזה, יש לך את היכולת, אני לא נכנס לידי מספרים, אבל האם יש לך עכשיו את הכוח אדם שיכול להוציא לי פרויקט כזה לפועל, לצורך העניין, זה יזם נכנס הרבה פעמים לתוך השיקולים האלה. איך בכל זאת אדריכל צעיר יכול למצוא את דרכו? א', הוא צריך להיות מוכן נקרא לזה, לאיזושהי גמישות מסוימת. אני אומר בכאב, אם הוא יהיה יותר אטרקטיבי בכסף והוא יראה את הנכונות הזאת, יכול להיות שיזם כזה או אחר ישתכנע בזה. מצד שני, יכול להיות שלפעמים זה באותו כסף, אבל לשכנע את היזם, אני מוכן לעבוד יותר קשה. אני אכין לך 40 חלופות, ממה שבן אדם אומר לך, אתה מעבר, בוא ניכנס לחוזים שנייה של זה, יש אדריכלים שאומרים, מעבר לחלופה השלישית, או לא רק אדריכלים, גם כל מיני נותני שירות אחרים. אחרי 3 חלופות, אני מבקש תוספת תשלום של שעתי X פר כל שעה שעבדתי, ועכשיו תחליט אתה אם אתה הולך עם החלופה, הקאפ שלך הוא בחלופה מספר 3, או שאתה רוצה לבדוק. אז אדריכל יכול לעשות את זה. הוא יכול הרבה פעמים, נקרא לזה, לזהות בעצמו את מגמות התכנון,
אגב, כמו שאני עשיתי כשהייתי סמנכ"ל צעיר, אמרתי, אני מוביל עכשיו בעצם את האסטרטגיית הפיתוח עסקי של חברה, אני צריך למצוא איך להתבדל, קיבלתי הזדמנות בשתי ידיים, אני לא מתכנן לבזבז אותה אפילו לרגע. אז הלכתי וניתחתי, קודם כל הייתי הולך יום בשבוע, ושוב, ממש קרדיט גדול מאוד ממנכ"ל, שהאמין בכל מילה שאמרתי לו, ובכל זה ושמח. אבל הייתי מסתובב כל יום, כל פעם בשבוע, אני מתכוון, בעיריות, ולא כי יש לי משהו אצלם בעיר, כי אני רואה שיש מגמות תכנוניות, ואני רוצה לדעת את הפרטים, ואני רוצה לדעת לאיפה ללכת. אני רוצה לדעת, ולפעמים, כשאתה מגיע לאיזושהי מערכת אמון עם הרשות, אז לפעמים אתה יכול אפילו לשאול איפה היום כואב, לא איפה יש תוכנית מתאר, או לא איפה יש מדיניות. איפה כואב, שאם אני אבוא עם הצעה תכנונית, אתם תגידו, וואלה, זה משהו שאני רוצה ללכת איתו למחוז. והמטרה שלי בעצם הייתה למצוא עסקאות אוף מרקט. גם אדריכל יכול למצוא עסקאות אוף מרקט. הוא יכול לומר, טוב, אני רואה שהמגמה כזו וכזו במקום מסוים, מיקום יכול להיות עיר, שאין בה עדיין התחדשות עירונית. ואתה אומר, אני מאמין שהולך להיות. ואני הולך, ואני בסוף אדריכל תפקידו, בין היתר, חוץ מהמימוש והכל, לייצר את החזון. ולא תמיד, אגב, גם ליזם בסוף אתה צריך למכור חזון. זה לא רק לפתור בעיה. ועוד פעם אני אחזור לשיחה שהייתה סוף סמסטר א' שנה א' בלימודים, עם אדריכלים אמיר פלג ויונתן קיש. אני זוכר ממש את השיחה שלי איתם. אני הייתי פרויקט ראשון, בסטודיו, זה היה משהו יחסית פשוט, ואני זוכר את האכזבה שלי שהיה לי, אני חשבתי שיצאתי עם מוצר נורא נורא מוצלח, וקיבלתי ציון ממוצע. ובשיחה בסוף הסמסטר דיברתי איתם על זה, ושגם בין היתר הם אמרו, תקשיב, אתה עושה עבודה נהדרת, והחשיבה האנליטית לפתור בעיות היא מדהימה, אבל אנחנו מחפשים באדריכלות יותר מרק לפתור בעיות. אנחנו מחפשים שאתה תבוא ותמכור לנו חזון שאנחנו לא חשבנו עליו קודם. לא, טוב, מה הבעיה פה? הנה, פתרתי, זה צריך 3 מטרים, אז הנה, זה לא משהו שאפשר לתכנת אותו. זה לא משהו שאגב, אם ניכנס ל-AI וזה, אני לא חושב ש-AI יודע לתת את החשיבה היצירתית של למכור לך מה יהיה החלום שלך. אתה בסוף צריך, אנחנו עושים את זה אגב גם היום, בכל מיני פרויקטים בעייתיים שלנו. שאגב, גם פרויקטים בעייתיים, פרויקטים במשבר נקרא לזה, זו הזדמנות עבור אדריכל צעיר. לבוא ולומר, אני מוכן לקחת את הדבר הזה, אני מאמין שאני יכול למצוא לזה פתרון. זה לא רק אתגרי תכנון, ברור שיש אתגר מספרי מסוים, אבל מעבר לזה, בסוף נטל ההוכחה שחזון מסוים יכול לעבוד, ועליך. ואם אתה תבוא ותגיד, אני מוכן, דיברנו על יזמות ועל לקחת את הסיכון, אני מוכן לקחת על עצמי, נקרא לזה איזשהו סיכון של לקחת את הפרויקט, למרות שאני יודע שהוא בעייתי, ואני חושב שאני יכול לפתור אותו, אני חושב שמהדברים האלה, לא רק שנוצרות הזדמנויות, אני חושב שנוצרים מהדברים האלה גם מריבוי של אתגרים, נוצרים הפתרונות והפרויקטים הכי יפים. אבל אתה לא חושב שמשרד צעיר יכול לפצות על חוסר הניסיון שלו בשימוש בטכנולוגיות מתקדמות, AI, BIM, כמות הכוח אדם היא לא כזאת משמעותית, לעומת משרדים עם ותק, אבל שהם קצת גדולים ומיושנים בחשיבה שלהם? בהחלט יכול, אבל שוב, השאלה היא לא השאלה של מה, נקרא לזה, מה הפרט הטכני של האם הצלחתי להתגבר על זה לבד או עם AI או עם מנוי כזה או אחר, או עשיתי את זה עם 10 עובדים. היחידה היא השאלה של איפה זה פוגש את הלקוח. כי בסוף אתה מתכנן פרויקט, שוב, לא עבור עצמך, אתה מתכנן פרויקט עבור לקוח. ואתה מרגיש שיש אדריכלים שמצליחים להוביל רשויות ומנצחים רשויות? הדבר הזה של איזה רשויות עבדת הוא משמעותי? השאלה הזאת עם איזה רשויות עבדת הוא משמעותית? קודם כל אני יכול להגיד לך באופן חד משמעי, שחלק מהאדריכלים שלי, אני לוקח אותם, לאו דווקא מתוך האמונה אנחנו מדברים על מתכננים מצוינים, כן? אבל הסיבה לקחת אותם מראש, הרבה פעמים לאו דווקא בגלל שהם אדריכלים מצוינים, אלא בגלל יראת הכבוד שרוכשים להם בוועדה, ושבסופו של דבר אני מאמין ביכולת שלהם לא רק לתכנן לי פרויקט טוב, אלא גם לשכנע את אותה ועדה ספציפית, שהפרויקט הזה הוא בר מימוש.
לאן השוק הולך? יש עוד מקום לחלומות בישראל 2025? קודם כל לגמרי יש עוד מקום לחלומות, גם ברמה הטכנית, אבל גם ברמה הרעיונית, נקרא לזה. ברמה הטכנית, אני לא יודע אם היית בדיוק, אתה היית בכנס, כי נפגשנו. אבל דיבר עדן בר, שהוא אדריכל שאני מאוד מאוד מעריך, על דילוג שלבים, נקרא לזה, בהתפתחות התכנונית שלנו. אני מדבר על זה שלצורך העניין בירושלים, לפני 20 שנה היית מדבר על מגדלים, היו בועטים אותך מכל המדרגות. והיום, כשאתה אומר 30 ו-40 ו-45, ללא מצמוץ, אפילו לא עובר, אני אומר, ברשויות שכאילו אתה חושב שהן הרבה יותר מודרניות, מסתכלים על הדברים האלה בהגזמה מוחלטת, בירושלים היום לא ממצמצים אל מול המספרים האלה של הקומות. והרבה פרויקטים, הרבה פעמים, אני לא אגיד דווקא נתקעים או שהתכנון הוא לא טוב, אבל בסוף אנחנו, וזה נוגע גם הערכה שלנו לתכנון ארוך טווח, לא מסתכלים מספיק למרחק בעצם ברבות השנים, לא מסתכלים על מה יהיה בעוד 5 או בעוד 10 שנים, והאם זה נכון או לא נכון, או המרחק בין המגדלים, האם הוא טוב או לא, במקום לומר, אנחנו, אם נתכנן היום כבר פי 2 יותר גבוה לצורך העניין, אנחנו נוכל לאפשר שטח קרקע אמיתי, לא משנה אם זה, עכשיו תקרא לזה שצ"פ או שפ"פ או whatever, נוכל לאפשר שטחים פתוחים לציבור, שבעוד 20 ו-25 שנה הולכים להיות מוצר הולך ונכחד. לא יודע אם נכחד, כי יהיו, תמיד יהיו, אבל הם הופכים יותר ויותר נדירים. ואם היום תאריך את הדבר הזה ותדע להסתכל עליו כמשהו, אגב, עקרונות תכנוניים, אם יש ערים שלוקחות לעצמן מראש כל מיני עקרונות תכנוניים, וזה מייצר פרויקטים נהדרים, ויש ערים שפשוט מסתכלות על זה, כמו שאמרתי, כאיזשהו אתגר טכני. צריך להכניס כך וכך, זה הגובה המקסימלי. ועכשיו בוא תפתור את הדבר הזה, במקום לומר, סבנו מראשי ערים, שבשביל הבייס, נקרא לזה מורידים מ-24 ל-22 קומות, ולצופף פרויקט, במקום לומר, בוא נדחוף פה 40, והציבור הזה שמתנגד, אני אמכור לו את זה לא הנה נלחמתי בשבילכם, אלא הנה השגתי לכם מוצר שהוא הרבה יותר טוב. אז זה א' ברמה הטכנית, הלוואי שיותר, זה בעיקר פונה בסוף לרשויות, כי יזמים הם רוצים ולחומים, ואני לא מכיר את היזם שתגיד לו, תבנה לי, לא, שתגיד לו, אני אבנה לך במקום 2 מגדלים של 20 קומות, אחד של 40, ואני אעשה לך מתחם שתכנונית הוא יותר טוב, והוא יגיד, שומע? לא, אנחנו לא בעסקי 40 קומות, זה לא, אנחנו יודעים לבנות עד 20, אין דבר כזה. יזם, תיתן ליזם, היזם חולם ורוצה, הוא יבנה. אז זה פונה בעיקר לרשויות. עכשיו, בהיבט של התכנון הרעיוני, אני חושב שא', התכנון העירוני בעולם הולך ונהיה, הולך ומתפתח גם אל מתחת לקרקע, וגם במה קורה, איזה שימושים קורים בתוך אותו בניין, אנחנו הולכים ומשתכללים, ותודה לאל שככה, כי זה הרבה יותר נכון, נקרא לזה, העירוניות בתוך בניין, או בתוך קילומטר רבוע אחד, גם הטכנולוגיה מאוד מסייעת לדברים האלה, ומחברת הרבה פעמים כל מיני מקומות שהיו רחוקים יותר, אני אקרא לזה רחוקים פרוגרמטית, לא פיזית. אבל גם אני חושב שצו השעה נקרא לזה, כמו שאמרנו, אם לא נמכרות דירות, וכל הדירות שלך הן במתחמים מתוכננים בצורה בינונית, ומתוך חוסר מחשבה, ואתה רוצה, מישהו רוצה למכור דירות, אז הוא יצטרך לחשוב על איזשהו פתרון יצירתי, על איך אני מייצר משהו שהוא חזון חדש, שהוא יותר איכותי, או אם מחירי הדירות מגיעים לאיזשהו רף שהם יותר מדי. יכול להיות שאנחנו נגיע לאיזשהו שינוי של חוויית המגורים שלנו בכלל, של הדירה שעומדת ריקה חצי מהחיים שלה בעצם. שאלות צרות לסיום, פרויקט שאתה הכי גאה בו. שלי? מה שלך? עדיין, לא, מה זה, גאווה, אני לא יכול להתגאות על פרויקט של אחרים. מה שבא לך, לא יודע. גאה מאוד עד היום, למרות שלא יצא, ואני לא בטוח שיצא מזה כלום בפרויקט הגמר שלי. שוב, אגב, אגו, אני לא אומר שפתרנו שם הכל, אני חושב שהיה שם משהו גישה
מאוד אחרת ומרעננת, שקיבלנו שם גם הרבה ביקורת והרבה שינויים, אגב חלופות תכנון, זה היה משהו נורא נהדר, אבל בחיים האמיתיים, יש טאבה שאושרה בכפר סבא לאחרונה, מתחם שנקרא מתחם התפוז, עם תוכנית עירוב שימושים מאוד, נקרא לזה, מאוד אינטנסיבי, שהוא מעל תחנת מטרו, ועם גני ילדים במצב הנכנס, אז היה צריך להוציא גם עוד יותר בפרוגרמה הציבורית, ומשלב מסחר ומשרדים, וחצרות פנימיות, והכל כשהוא מוקף ב3 רחובות, ואין שום דבר שעובר בתוכו, וכמעט 500 יחידות דיור. היו שם פתרונות מאוד מאוד מעניינים, וחשיבה מחוץ לקופסה, גם יזמים, היו שותפים שלנו, זה בחברה קודמת, אבל היו שותפים שם גם חברת אקרו, וזה שיזם מאפשר לאדריכל לחשוב מחוץ לקופסה, ולהביא פתרונות של מבנה ציבור בקומות, לצורך העניין, שעד לפני כמה שנים היה, נקרא איזה פרסונה נון גרטה, נקרא לזה, זה שהרשות מוכנה, היה שם בעצם איזשהו חיבור, נקרא לזה מאוד גדול, של צרכים ואתגרים תכנוניים, וגם בסוף של חשיבה מחוץ לקופסה, לאיך אנחנו מייצרים פה מתחם שהוא מתחם סופר מודרני, ועם זאת גם סופר איכותי. ספר אחד ששינה לך את החשיבה. יש הרבה. אתה קשה, אני לא אגיד קלישאות כמו בשיר הבאני. לא, אני צוחק. עכשיו, ממש סיימתי לפני כמה חודשים לקרוא ספר של הרב דוקטור יונתן זקס ז"ל, בשם הבית שאנחנו בונים ביחד. זה על תפיסה של התאמעות של מיעוטים בעצם בתוך חברה חדשה, שגורם לך פשוט להסתכל על כל העולם בצורה אחרת לחלוטין. ממליץ בחום, קשה, הוא מאוד כבד לקריאה, מאוד פילוסופי, אבל הוא מדהים ומקסים ומנוסח באופן מופלא. אדריכלות או עסקה טובה, מה מספק אותך יותר? גם וגם, זה היופי. שאלה אחרונה, אם היית יכול לשנות איזה חוק ואיזה רגולציה שהיית רוצה, מה היית משנה? חוק התכנון והבנייה. לא, זו מערכת מורכבת ואין כל כך אחד, אבל אם הייתי צריך, הייתי מקבע אולי, נקרא לזה, לוחות זמנים לוועדות פה בישראל, כי בסוף אי אפשר למרוח תכנון עד אין סוף, זה הדבר הראשון שמלמדים אותך פחות או יותר בפרויקט בתואר, אתה חייב לסיים מתישהו, כל פרויקט חייב להיבנות, אם הוא פרויקט טוב, חייב להיבנות מתישהו. אבל דבר שני שהייתי ממש משנה, זה קביעות עיצוביות, שתן לאדריכלים לחלום, ליזמים גם בהקשר הזה, כן? אבל לתת להם לחלום ולא להתערב בהאם הפתח יהיה ככה או האם זה יהיה אחרת. יש מספיק הנחיות ממספיק גורמים, גם בלי שהרשות מתערבת באיך נראה בניין. דוד, תודה רבה, איך היה? תודה לך, נהדר, יש לך אתה יודע איך לעורר את השיחה, וזה כיף לדבר. איזה כיף.